הגענו לכאן ללמוד, לראות, להתבונן. ופתאום מלמעלה ראיתי את הקבוצה הנפלאה הזאת שנעה פה ביחד. זה מאוד מאוד סקרן אותי, אז ירדתי במעלית וחיכיתי עד שזה נגמר כדי לשאול את כל השאלות. ואני חושבת שמתגשם כאן חלום להרבה נשים. הזכות הזאת לרקוד, ושאלתי את אסתי שהיא הרוח החיה, אתם רקדניות? את רקדנית? והיא אמרה לי, אני רוקדת. ואני חושבת שהעניין הזה של להיות אישה שרוקדת, אישה שמדברת, אישה שנעה, אישה ששרה, זה כל כך חשוב.